טיפ של קולשוב זה ונקינס, שגבוה מכולם פה בראש בערך. עכשיו הוא חותך, עכשיו הוא פנוי, עכשיו הוא מניח בקלות. פה לירושלים, עם היתרון, 6-5. סטידי סמית, הנה למער, מדויק. אז הנה שלושה ראשונה גם לירושלים. פוזיישן הראשון של באר שבע ברבע הזה. וירושלים מחפשת שוויון, בעיקר מחפשת את הכדור. זוסמן מחפש יתרון, מוצא אותו. רגע פנוי שם אנקינס, אבל קריס ג'ונסון רוצה שלשה, וקריס ג'ונסון עם השלשה הרביעית של הפועל ירושלים, בתשעה ניסיונות, גם זה לא. זה שלוש הפרש לירושלים בזכות אותה שלשה של קריס ג'ונסון, זה יכול לגדול עוד קצת. זוסמן פשוט לא ראה את איירה לי מגיע, אין לו כל כך את מי לשתף, אז הוא לא משתף, עד שמגיע ג'ונסון ואומר לו, חביבי, אני לוקח כדורים כאלה על ימין ועד שמאל. זהו, פרינטון למה. ולא סתם טריפל דאבל, אלא של יאיר קרביץ. וואו. טריפל דאבל נגד קבוצתו הקודמת הרצליה. רצף המורכב לפחות על פניו של הפועל חיפה, שהיה לה מכבי תל אביב חוץ, איכשהו זה הסתדר. היה לה הפועל חולון חוץ, זה הסתדר פחות. שלושה מהפועל רונליוס, מסתדרת על הכיפה. זה לא קורה. סיפור אחר לגמרי, כשהוא נמצא בתוך הצבע ומול המוטות האלו של צ'אצ'ה שווים. אז הנה צ'אצ'ה בהתקפה, פתאום מבין שהוא קרוב לטבעת. לא יודע, אולי ננסה משהו אחר. יפה. עוד קלייזר מנסה שלשה. בסוף סוף יגיעו גם קולע אותה. גלט ושרפילד, שמאבד כדור עכשיו. והנה ירושלים רצה 3-2. קריס ג'אנסן. בקלות. קריסטוף משתלט. רוצה שלשה בלי היסוס. מה זה? יאסס קצת, מה קרה? היסוס לחבר. והנה 3-2 בצד השני, זה הולך ככה. היה כתוב אני הוא פעל המהלך הזה. היה קולע אותה, אם מדברים אחרת, עכשיו יכולות להיות פה עוד צער!